אנחנו מקבלים המון המון תגובות ברשת של למה נועה הרסה את השיר. מה בעצם מיוחד בפסטיגל השנה? יש פה 40 אמנים שמתגעגעים לבמות הגדולות האלה, למה שקורה עם התפאורה ועם הפירוטכניקה ועם המופעי ענק ואין את זה כרגע. ואנחנו פתאום על הבמה, כולנו ביחד, וזה מזכיר לנו שהחיים ימשיכו באיזשהו שלב, וזה נותן המון עבודה להמון אנשים שנמצאים כאן, כמעט מעל 400 אנשי צוות. 3, 2, 1, מוזיקה! זה לראות כל כך הרבה אומנים על הבמה הזאת, אומנים של כל כך הרבה שנים, שאנחנו גדלנו עליהם. דורות על דורות על דורות, זה לפחות 4 דורות של אומנים שבאו להופיע בפסטיגל, מהחדשים, מהכוכבים החדשים לכוכבים הישנים. שניכם מאוד נקטתם עמדה בכל מה שנוגע לקורונה ולהתנהלות, בין אם זה הממשלה ובין אם זה באמת מי שלוקח שם את ההחלטות, אז איך זה פתאום לחזור לעבוד? רן יותר נקט עמדה. גם את, סליחה, אני ראיתי אותך בכמה מקומות נוקטת עמדה. אני לא נוקטת עמדה פוליטית, אני נוקטת עמדה של אני חייבת לחזור לבמה, הקהל זקוק לנו, אנחנו זקוקים לקהל, ויאללה, בואו נמצא מתווה. בואו נמצא קדימה, מתווה. לא, כן, אני אומר שפשוט אין, אני איבדתי אמון, אבל אני רוצה נורא לחזור, וכשזה קורה, זה כאילו מין כזה, לא, אתם לא מבינים מה אתם מפספסים, גם בואו. כן, ובאמת גם קיבלת הרבה תגובות קשות ברשת. ספר לנו קצת על זה. אני לא רואה את זה. כאילו, אני רואה את זה, אבל אני עושה איזה מחסום, איזה בלק על זה. לא מתייחס לדברים נורא קשים שאנשים אומרים, כאילו... מה אפשר להגיד שמישהו אומר לך, אני אפילו לא אצטט את זה. נזכרתי כמה הכוח שלנו כאומנים, ובכלל של התעשייה הזאת, זה להחזיר את השפיות רגע ואת התקווה ודווקא את האהבה. שלוש חברות, לפעמים מסתדרות. לחזור למדים של שלוש חברות. האמת שזה מדים חדשים, ויש לי את המדים הישנים בבית, וגם חברות חדשות, ומהממות, לא פחות. שלוש חברות, תמיד מזדמנות. שריף אמרה שהחלום שלה זה להיות כמו עדי אימלבלוי בפסטיגל. באמת? בבקשה, איפה ריף? עכשיו, התגובה של ריף הייתה, כאילו, אני פחות שמעתי את זה. אבל כאילו ריף שהיא אמרה, אומי גאד, אנחנו עושות את שלוש חברות, שלוש חברות זה השיר האהוב עליי. ריף כאילו ממש הייתה מאושרת מזה. אני עד היום מעריצה של עדי אימלבלוי, עדי אם את רואה את זה אני מעריצה אותך, שרופה שלך. היה את השיר כזה שלוש חברות, לא תאמין מסתמרות, ואני בחברות שלי היינו עושות מופעים, ואני תמיד הייתי אומרת, אני עדי, אני. ותגידי, החברות המיתולוגיות מפעם לא רצו להשתתף? יואו, אימא לדון חברה ממש טובה שלי, וישר אמרתי לה, אימא לדון, אני עושה כאילו את הקטע שלכם. אז היא כאילו נורא נורא פרגנה, את יודעת, היא אימא לשתיים, היא רק ילדה. אז אנחנו החלפנו אותן. כמה שנים ברציפות מופיעה בפסטיגל אליאנה תידר, כולל השנה? 10. השיר הכי תחרותית שראיתי. כן, לגמרי. איך קראו לשיר ששר אמיר פי גוטמן בפסטיגל על הזמן? על הזמן. חנוך? אל תוותר! אל תוותר! תוותר על החופש שלך להיות מה שבא לך לעשות באיזו שנה שירה נאור ובנאל תבורי היו ילדי פסטיגל? מה, לזרוק עכשיו סתם איזה? בואי נגיד לך 92. 2001. 2002. אני כזה הולכת לפי הגיל שלי. ואת עדיין נראית כמו שנראית אז, אז הכל טוב. נגיד. באיזו שנה התבטלה תחרות השירים המסורתית? 99. מה פתאום? אני זכיתי פעמיים. מה 99? אהבתי, ככה קברתי. לא, גם אני זכיתי, נו מה? נו, אז... תגיד, בשנה שהיינו ביחד, מי זכה? אני. ואני הייתי במקום שני? לא, כי את והרי לא התחרתם. תמיד במקום שני. מי אמר? סליחה? סליחה? הבדיחות הישנות האלה של פעם. שירי מקום ראשון. הילדים שלך יאהבו את זה יותר מהפסטיגלים שאימא כיכבה בהם בעבר? יכול להיות, הם לא ראו את הפסטיגלים שכיכבתי בעבר, אז עכשיו זה קצת מתחיל לעניין אותם. אז הם יראו את זה עכשיו, כן. זה מחדל, הם צריכים לראות את זה. הם בנים, זה לא מעניין. אבל הבנות שלי רואות. הבנות שלך? כן, הבנות שלי, טיים שלי. מה אמרת? בנות. אצלי יש בנים. בנות. באיזה שנה התבטלה תחרות השירים המסורתית? אומייגאד! לא יודעת, כי כששאלתי את שירי מימון, היא אמרה 1990 ומשהו, אז...
קשרי יותר מבוגרת ממני. הרבה יותר. באיזה שנה התקיים הפסטיגל הראשון? או, יש לי תשובה, אנחנו 40 שנה, אנחנו ב-2020, 1980. נכון, אבל זה ב-1981. את יודעת מי נולד ב-1981? אתה? אני בגיל של הפסטיגל. אתם יכולים אנחנו מקבלים המון המון תגובות ברשת של למה נועה הרסה את השיר, זה השיר של הראל, אי אפשר לגעת בו. איך אפשר להגיד דבר כזה על נועה? נועה עשתה ביצוע מדהים. ומיוחד ומתאים להיום ומתאים בעיקר לנועה. לא יודע, לא יודע. אני לא מסכים. אל תצייג אותי, בוא תנסה אותי, אל תסדר אותי בקורסה. אל תצייג אותי, בוא תנסה אותי.